יופי, תרגיל יד אחורית מספר 2. אנחנו עוברים לעבוד על הספה כמו חזה. כמו שהיה תרגיל החזה שעבדנו על תרגיל חזה שלישי, אני מתיישב, מכין את הידיים, הולך טיפה קדימה כדי שהישבה נהיה באוויר, אבל עדיין צמוד לספה, מקרב טיפה את כפות הידיים יותר פנימה. תסתכל רגע על הכפות ידיים, מקרב. כפות הידיים בשכיבות צמיחה הן יותר בחוץ. פה אני מכניס את הכפות ידיים קצת יותר פנימה. אוקיי? פחות או יותר ברוחב של האגן. וכשאני יורד למטה, המרפקים הולכים אחורה. וזה חשוב, אחורה. הם לא הולכים הצידה, אלא אחורה. כדי שהם ילכו אחורה, אני צריך לחשוב על השכמה. על השכמה. כי השכמה עושה עבודה פה, כדי שהיא לא תהיה מקובעת. לכן אני לוקח את הכתפיים אחורה, ואז נותן אחורה. דרגות קושי. אם אני אתרחק קצת, יהיה לי יותר קשה. אם אני אישר רגליים, יהיה לי יותר קשה. אם אני אתקרב וכופף ברכיים, יהיה לי יותר קל. זאת אומרת שככל שאני אהיה צמוד יותר וירד למטה, קל יותר. ככל שאני אהיה רחוק יותר וירד קדימה ולמטה, קשה יותר, אוקיי? מאוד חשוב להקפיד שלא עוברים את הגבול, מידתיות, זה שם המשחק.